בוקר טוב, התארגנות לקראת יציאה לבזק. קצת אנשים מעודינים לאחר שמקפיצים רכבים. זו רביקה. כיוון הכללי של הבזק. הרי גיבוע. אני מבקש לדבר. עוד מעט נמשיך לטפס בזק. אפשר להציע מתודית, בזכות שכוחות הביטחון הזמנו שירות לעבור בשער. נמשיך לעלות בנחל בזק. מטפסים על הר בזק. יש כאלה שהגיעו למעלה. יש כאלה שכבר הגיעו למעלה. ואנחנו נמשיך לטפס. נחשפים לאזורים שהם נחשבים. היום מכנים אותם כאילו בקעת הירדן וזה, אבל בפועל הם חלק מרצועת ערים. ששייכת לשומרון, יש את הערים הגבוהים של השומרון ואז מדבר שומרון לדוגמה, אז כמו הסרטבה והערים, האזור של כאילו מעלה אפרים, כוכב השחר, עולה, ציר אלון, יש לנו בעצם את הערים של השומרון שנגמרים באיתמר, קידה, האזור של מדבר שומרון שזה היום ציר אלון, כן, כוכב השחר, מעלה אפרים, חמרה וזה, ואז כבר בקעת הירדן. עכשיו כנסו שנייה קצת אחורה בזמן, לפני 55 שנה בערך. כאן עוד בעצם הייתה מדינת ירדן, בשתי עברי הירדן, ולכן לא היה לנו פה שליטה, לא היה יישובים, לא היה צבא, לא היה מטיילים, פשוט ירדנים, וגם ירדנים שגם... מעל 55, האירוע היה 55 שנה, מלחמת ששת הימים הייתה שנה שנתיים קודם. כן, לא משנה השנים, תגיד בערך, סבבה? אנחנו עוד היינו ביוני 67. מבחינתי זה היסטוריה. יאללה צ'אנס, נו. כן, סבבה. אז מה קורה? מה המציאות? מלחמת ששת הימים. אמרנו נמצאים ערבים פה ביהודה ושומרון. הם הרבה מהם פליטים שהגיעו מהמרכז אחרי מלחמת העצמאות בעצם, במשך 19 שנה. פה בסביבה גרים בעיקר בדואים, אין פה הרבה כפרים, יש את ברדלה וטובאס כבר ורבא, זה כבר ממש במרכז השומרון. שטח יחסית מת, ואז פורצת מלחמת ששת הימים. ממש באופן מפתיע, תוך שישה ימים אנחנו משחררים חבלי ארץ ענקיים, רמת הגולן, יהודה ושומרון, חצי האי סיני, וגם בקעת הירדן. הערבים בסוף יוצאים מאוד מאוד מופסדים ומושפלים, כן? הרבה צבאות, משהו, אני חושבת שלוש מדינות ערב עם עזרה של העיראקים וזה, לא מצליחים, ואנחנו, הם לא רק שהם לא הצליחו להשמיד אותנו, אלא אנחנו גדלנו, והשטח הזה בעצם נכנס לשליטת צהל. עד היום זה לא מאוזרח, זה לא החילו ריבונות, אז גם האזור של יהודה ושומרון ובקעת הירדן זה תחת שליטה צבאית, ובגלל שהם היו כל כך מושפלים, הם כנסו איזושהי ועדה שנקראת ועדת חרטון, ובוועידה נאצר נשיא מצרים אומר, מה שנלקח בכוח לא יוחזר אלא בכוח. אנו נכונים להערכה ממושכת להתשת האויב. מי שנתן את השם למלחמה, מלחמת ההתשה, שהוקרה כמלחמה פה בחזית רק ב-2002, הוא נאצר נשיא מצרים שאמר, צבא מול צבא אנחנו לא מצליחים. מה שאנחנו נעשה זה נתקוף ונעשה מלחמת גרילה ועוד ועוד ונטיש אותם, נטיש את האויב. שעד שהם יוותרו וירימו ידיים. ולכן יוצאים מרדפים שדיברנו עליהם כבר גם בטיולים קודמים שלנו. אפשר לראות פה את הרי הגלעד, כן, עבר הירדן המזרחי, היום הירדנים.
גם למטה הם נמצאים שם, וההבדל קשה ל... אי אפשר כאילו לראות כאן את ההבדל בין בקעת הירדן שלנו, היום זה כבר, לא ממש בקעת הירדן, זה כבר עם הקמיינות, אבל באמת זה אותה רצועה, מה שמפריד זה ה... כאילו, חומה, הגשרת שלנו, וגם הר בזק קצת, אבל בסדר, זה אותו אזור, מה שרואים פה אפשר גם לראות בבקעת הירדן. אם אין יום של ראות טובה, לא מבחינים בדיוק איפה עובר הירדן ובין כיכר הירדן הירדנית לבין כיכר הירדן הישראלית. ומה שקורה זה שהמחבלים מחליטים, כל מיני פליטים שאם אמרנו שממלחמת העצמאות הם הגיעו לכאן, אז אחרי מלחמת ששת הימים הרבה ברחו למדינות ערב השכנות ובעיקר לירדן, והם היו מאוד מבואסים והם רוצים להקים מדינה פלסטינית ולגרש מפה את כל היהודים. הם נמצאים בירדן מאוד מתוסכלים ומחליטים לצאת לפיגועים, לפגע במדינת ישראל. זה מאוד פשוט, כי השטח פה הוא שטח מת, בדיוק כמו שאתם רואים, אפילו בלי החציבה של החומה. בסך הכל עוברים את הירדן, שוחים אותו בזה, יש מקומות גם נמוכים יחסית, עוברים את הירדן לכיכר הירדן שלנו, משם נכנסים ישר עבדיות, וזהו, סוף עבדי זה כבר ערים וכפרים הערביים בשומרון. החלק שזה בעצם צער, ויש כל מיני מערות ובדיות עמוקים, מאפשר את זה, וזה באמת היה אפשרי. היו מאות מרדפים בשנים מ-67 עד שנת 70, בעצם עד שכבר היה אירועים בירדן כזה שהפסיקו את זה בעיקר. ומה המטרה של אותם הפיגועים? קודם כל לפגע במדינת ישראל, דבר שני להעביר אמצעי לחימה לכפרים, וכי תחשבו, הם כבר לא תחת מדינת ירדן או לא תחת שום ארגון, ולהציץ את הערבים ביהודה ושומרון, כי מי שגר פה בשכם, וזה כבר היה מדינת ישראל מסדרת כבישים והם חיים טוב פחות או יותר, והערבים שם הם פליטים בירדן, אף אחד לא מתייחס אליהם, הם פה מפלסטינה ואין להם מה לעשות, ולכן הם מחליטים. עכשיו פה זה ואדי שובש, זה נחל בזק בעברית, ומתנהל פה איזשהו מרדף. איך התנהל מרדף ומה אני מדברת? כל בוקר קמים מוקדם ממש, ויוצאת חוליה של גששים. גששים בדרך כלל הם היו, זה גששים של הצבא הישראלי, אבל הרבה מהם היו בדואים ככה שיודעים טוב את תורת הגששות. היה ציר טשטוש, בעצם יש את נער הירדן, זה הגבול החוקי, אבל יש איזשהו שטח מת, ועשו צירי טשטוש, וככה אפשר, אם יש טביעות רגליים של מחבלים, אפשר לראות אותם, ויש ממש תורה שלמה של זה. אם זה עקבה עמוקה, יכול להיות שזה מחבל אחד על השני, ואז אומר שיש שניים, ואם הם הלכו הפוך, אז רואים את המיקום של העקב, שזה יותר עמוק מהקריות, וזה קיצור ממש סיפורים על זה, וגילו ב-19 לספטמבר 1968, בכ"ו ולול התשכ"ח, 5:25 בבוקר, מגלים מזרחית לברדלה עקבות של, מיד קוראים בקשר מרדף. אני אומרת פה, אני מדברת על המרדף הספציפי הזה, אבל היה, זה ההתחלה של כל מרדף שהתרחש פה בארץ המרדפים באותם שנים. מתחילים יחד עם החוליה של הגששים, מגיעה להם גם סיירת חרוב, שהיא הייתה אז סיירת מיוחדת של המרדפים בביקה, וגם מתחילים לאט לאט להביא מסוקים, שמסוקים סורקים את השטח מלמעלה, רואים אם יש מחבלים בזה, כי תחשבו שהמחבלים קלי קלות ברגע שהם יוצאים מירדן, עוברים, אם הם מצליחים לעבור את הנחל הזה, זה רק ואדי אחד, ואדי שובש או ואדי אחר, הם כבר מגיעים לכפר, ואנחנו מאבדים אותם מכאן. הם במדינת ישראל לא היה את גדר המערכת או משהו כזה, והם עושים פיגוע בפתח תקווה, בתל אביב, בהרצליה, ואנחנו לא משתלטים על זה, ולכן כאן זה הכי חשוב, וכאן זה קריטי, ולכן אפילו למרדפים האלה יוצאים מפקדים ואלופים. בטוח שמעתם על מפקד של חטיבת של הביקר, אריק רגב, כן, וגד מנלה, הוא היה, כן, קצת גד או משהו כזה. סבבה, המפקד של חטיבת הביקה, היא עושה למרדף. זה נראה לכם כאילו הגיוני?
זה אנשים שאנחנו רגילים לשמוע שהם נמצאים ויושבים בכיסא במשרד, וכמובן שהתפקיד חשוב, אבל הם אלוף פיקוד מרכז גנדי באותם שנים, הוא בא ועולה על מסוקים בשביל להשתתף. כאילו, היום אנחנו לא רואים דברים כאלה. צריך לחשוב, כמובן, עד כמה זה היה נכון או לא, אבל רק בשביל חמש מחבלים, זיהו פה עקבות של חמישה מחבלים. היה חמישה מחבלים, ובשבילם הקפיצו כוחות, כל סרט חרוב, ואחר כך הגיע, הם המשיכו לכיוון כביש 90, כביש הביקה, שם פגשו את הצוות של הסגן אלוף משה פלס, משה סטמפל, שזה השם שלו, כולם מכירים אותו בתור סטמפל, הוא עבר את השם שלו לפלס, והוא היה מגד של גדוד 50, זה של גדוד נחל המוצנח, כזה איזשהו שלוב כזה של צנחנים בגדול, והם עוזרים להם. איך זה הולך? אני שנייה אראה לכם פשוט בסרטוט, מקווה שיש לי פה טוש. אני אגיד, זה כביש 90, שם הם בשעה 8 בערך, הם נפגשים שם עם הכוח, אז הם הולכים, נעים מזרחה, ויש, נגיד זה הגששים, מערבה, סליחה, מערבה, הולכים גששים, ושסורקים, כי ראינו עקבות, זה לא אומר שפגשנו את המחבלים, והם מתקדמים עם העקבות, ופה בעצם שומרים עליהם חיילים שלנו, או כוחות, חוליות, אז ובצדים יש כאילו ג'יפים וטנקים וזחלמים, שזה בעצם כאילו חצי של טנק וחצי רכב, כאילו משהו שיכול לנוע בשטחים האלה. בהתחלת המקדף גם היה טנקים, אבל ברגע שתכף אנחנו נבין שהם התחילו בעמק, ואחר כך כשעלו להר אז כבר פחות, אבל מלמעלה גם יש מסוקים. בצד הצפוני היה את הסרן סגן מנחם, זה הכוח של הצוות, ובדרומי סרן צל, מי ששמע על השמות האלה. הם מתקדמים לאט לאט, כל אחד ככה הולך גם לכיוון צפון, דרום, לכיוון שלו, ובשלב מסוים קולטים שהם נכנסו לוואדי שובש. מנסים לסרוק את השטח מבפנים. תחשבו, אנחנו הלכנו ככה בכיף, בנחל, והם בפחד שכל רגע יכולים לראות עליהם מלמעלה. יש פה מלא מערות, כי זה גם אדמת גיר, כאילו סילי גיר, שיש בהם המון מערות, ובכל צעד יכול להיות, ויכולים להתקיף אותך מכל כיוון, ואתה לא מודע לזה, וזה זירת קרב שהיא מוזרה, היא לא צבא מול צבא, זה לא כוח שנלחם, זה פשוט זה סוג של פיגוע כזה המוני עם לוחמים, ואם לא יתפסו אותם, שוב, הם פשוט יגיעו למרכז, ולכן השקיעו בזה כל כך הרבה מאמצים במלחמה הזאת, ונהרגו אנשים כאילו גדולים. אריק רגב הוא המפקד של כל חטיבת הביקה, זה ממש גדול. וגם לכאן יצא מגד של גדוד 50, אמרנו משה סטמפל, והוא נמצא ככה באמצע ביניהם. ואחרי שהם מגלים שהעקבות בוואדי שובש, בשלב מסוים הכוח של צל מגלים שהם הלכו הגששים, הקצין של הגששים מגלה שהם הלכו דרומה. אני אגיד ביטוי שהוא שמע לכם מצחיק, הם עלו דרומה. הם עלו בעצם מהוואדי, עלו במפנה לכיוון דרום, כן? פה זה הצד הדרומי, אוקיי? עכשיו הם לא עלו ממש פה, אלא טיפה מאוחר יותר, אנחנו נלך לשם ונראה, כאילו קצת יותר מזרחית אלינו, עלו לשם, ועכשיו אנחנו נתקדם. אוריה נויק, איפה אתה? או לסיים פה את הקרב, או... באמת, סיימי שנייה את ההסבר, כאילו, לקרב, אנחנו נלך אחר כך, נלך פה 100 מטר, נראה את מקום הקרב. את רוצה להמשיך את אהו הקרב שם? כן, אבל הם לא רוצים. שנייה, אל תסיימי פה את אהו הקרב, אנחנו נלך נראה את מקום הקרב, 100 מטר מאיתנו, ומשם אנחנו נעלה. אז קדימה. סבבה. אז הם מתקדמים, עולים דרומה, וכבר הקצין הגששים אומר, תשמעו, כבר לא מחפשים עקבות, אנחנו מחפשים את הלוחמים, כבר אין צורך כאילו בגששים, המחבלים, סליחה, המחבלים כבר כאן, הם מסתתרים פשוט איפשהו, הם עולים,
עכשיו זה כבר יותר, כאילו נגיד אם זה ה... אנחנו נגיע לבית, שתכף אנחנו נראה אותו, הם... הכוח של צל, הם עולים מהכיוון, מהכיוון הזה יותר, והכוח של מנחם עולים כאן, והכוח של צל סורקים ככה כמה מערות ועוד איזה בית בדרך, ובאמת הם חיים ככה בפחד, כאילו מסתובבים, כל רגע יכול להפתיע אותם ירי ורימונים ומחבלים. הכוח הזה שבא מצפון בעצם מוזהר על ידם, הם מזהירים אותם שיש עוד בית למעלה שהם לא רואים, שיש שם מחבלים, יכול להיות בעצם שהם כבר רואים, הם תיארו איזשהו בית אחד. הבדואים באותם ימים גרו פה ואמרו להם לא, אין פה אף אחד, אבל בכל זאת הלוחמים הישראלים לא סמכו על הבדואים. מי שמכיר את סיפור מרדף מערה, אנחנו צריכים לנסות לתאר כל מערה שאנחנו רואים וכל בית כדי שוב להציל את הערים במרכז. ואז הכוח הזה כבר בעצם מתחיל, מתקדמים, הם כבר ממש כל אחד 20 מטר מאותו מבנה, מאותו בית, ובאמצע עומד המגד סטמפל. ופתאום הם פשוט, הם רואים צלליות של אנשים בתוך הבית, והם לא יודעים לעשות. בהתחלה רוצים להתחיל לראות, אבל באותו זמן אמרנו שבאים כוחות אחרים ומטוסים ומסוקים, ויש כוח של סרן מצא שנמצא כאן, שהוא בא דרומית אליהם, אז הם לא יודעים מה לעשות. ועד שהם יחליטו מה לעשות, המחבלים קידמו אותם, ובאמת אותו בית התחיל לראות ירי של אש ורימונים, ובכוח הזה של מנחם כבר נפצעו ארבעה, ותוך כדי היו שלושה ככה, או משהו שתוך כדי ירו וחילצו את הפצועים. כאן יש בעצם שני עצים, שקוראים להם שני העצים, ששני העצים האלה, כאילו שם היה נקודה של פינוי פצועים, שלשם הגיעו גם המסוקים. תחשבו איזה חום זה, חודש ספטמבר, אלול, ממש חם, ואחרי שפינו את הפצועים, אז היה... כאילו ניסו כמה פעמים להשיא את המסוק שנמצאים בו כאילו פצועים מירי, ולא מצליחים מרוב יום חם. בסופו של דבר הצליחו, אל דאגה. אז הכוח הזה כבר ירד מהמפה, כי באמת רובם נפצעו ותוך כדי עזרו לחלץ אותם. המגד נפצע מפגיעה, נפל על הרצפה, החליט שהוא חייב לנהל את הכוח, התרומם, אבל לצערנו שוב נפגע בחזה שלו ונהרג במקום. הכוח של צל הבין שהוא נמצא בנקודה, אנחנו נראה את זה, הם לא אסטרטגיים בכלל. הנקודה האסטרטגית היחידה היא מהכיוון הזה, היא מדרום, כאילו בעיקר מערב, קצת דרום על החיר לבית שאנחנו נראה, כאילו בערך איפה שאנחנו, קצת יותר למעלה. ואיך הם עושים? פה הם רק סופגים ירי ואין להם פה... זה לא חכם לבוא חזיתית, ולכן הם מחליטים לאגף מדרום, הם יורדים קצת בשלוחה ועולים לכיוון הזה. עכשיו הם נמצאים כאן, בנקודה שהיא יותר אסטרטגית ויותר גבוהה ויותר שולטת, והם באמת פותחים באש על, על הבית של המחבלים, מנסים ככה להיכנס ולתאר אותו, כשהם מגיעים ליד מערה בתוך יש בית, ואז יש לו נגיד נצר בית, ויש לו חצר. אוקיי, אז בחצר יש שם שני מערות. מאחד המערות פתאום יוצא אליהם רימון, אז מהר שמים שם מטען, הקצבה הישראלי וירי וזה, לוודא באמת שלא יצא משם שום מחבל. אחר כך נכנסים שני לוחמים, רואים ששני מחבלים נהרגו במקום, ויש שם גם עוד תחמושת וזה. ומה עם השאר? כאילו, אמרנו שהיו, מצאו עקבות של חמישה מחבלים, ובאזור הזה ראו רק שתיים. אז מה שקרה, שאחד רץ דרומה, ניסה לברוח, תוך כדי הוא יורה על כוחות, וגם באותו זמן, טס בשמיים, תנחשו מי, במסוק. אלוף הפיקוד. אלוף פיקוד, גנדי, רחבעם זאבי, מגיע לקרב. הוא שומע שיש, ישר בא, בא במסוק, נמצא, ומחבל פשוט מנסה לראות עליו, לא יודעת אם הוא יודע שהוא שמה. ממש הטייס ככה מצליח להימלט, וגנדי ניצל יחד עם
עוד אנשים שהיו במסוק, הוא כמובן אומר לראות עליו, ולוחמים שנמצאים פה באזור, שוב, כל מיני גדודים שבאו לתגבר, כי מלבד החוליה של חרוב ושל הצנחנים האלה, של סרן מצה. זה, אני לא יודעת. אני יודעת שמי שבסוף, אולי לא היה להם, אולי הם לא הצליחו, אולי הם רצו פשוט לברוח ממנו ולטוס. אז הגיע, אז חיילים שלנו הרגו אותו, ושניים נוספים ברחו צפונה, ניסו כאילו, ירדו לוואדי וניסו לעלות לכיוון הגלבוע, גם ולהסתתר שם במערות, ועוד כוחות שלנו חיסלו אותם. אז לצערנו ככה הסיפור הזה נגמר עם 5 מחבלים הרוגים, זה היה קרב קשה, רק לשמחתנו, כן, סליחה, סליחה. הקרב התחיל כאילו בשעות צהריים כזה, 12 ומשהו, ונמשך עד כמעט הערב. אז 5 מחבלים ואצלנו 6, כולל משה סטמפל, המגד, גם העוזר שלו, דורון, לא עוזר, סגן, אני לא הייתי בצבא, הסגן שלו, ועוד כמה אנשים, אחד גם הגששים, שהוא דרוזי או בדואי, ועוד כמה. מאותה הנקודה של הפינוי של הפצועים, פינו את כולם. כשהכוח של צל בעצם הלך ואיגף, הוא אמר יאללה כולם לבוא, ובאו רק 4. והיו עוד 2, אחד נפצע, הלך לזוז, ואחד ונהרג, ואחד נפצע, והוא ממש משך את עצמו דרומה לכיוון 2 העצים, מקום של פינוי פצועים, והוא צריך להציל את עצמו, אבל כשהוא במסוק בדרך לבית חולים הוא גם נהרג. אז עוד 2 אנשים, והיו גם 3 פצועים שאני מניחה שהם השתקמו אחרי זה. אבל החבר של אחד החברים של משה סטמפל, קודם כל עשו לזכרו את מחנה פלס, שהיום יש שם את המפקדה של אריות הירדן, מה שראינו? שם, מחנה פלס באומזוקה. דח כפיר זה מתחת למחנה פלס. אבל זה באזור שם של בח כפיר, על ציר אלון. זה על שמו, שהוא נהרג פה בביקה. ועכשיו אני רוצה להקריא לכם איזשהו חלק משיר. בעצם דן בירן, הוא היה חבר של משה סטמפל, והוא כתב שיר על ראי. הוא עברת את זה לפלס, אחרי שהוגיה. הגבעתרון, מעולה. בטח אתם מכירים, תבוא כללה על ראש ההר. צהל תרומות לא ירד, גם לא מטר. על מות ראי הטוב, זה הפזמון ככה, משהו חזק. כללה על ראש ההר, שזה נויק ידבר על זה, על הקרב של שאול בגלבוע. וכללו את ההר הזה. אז יכולה לשלוח לנו את זה בוואטסאפ? את השיר? כן. בעצם אמרו, הר הגלבוע, שכללו אותו על טל ועל מטר, שלא ירד פה טל ומטר, זה הר מקולה, הר שבו שאול ויונתן, הבן שלו, נהרגים בקרב, ודוד כותב עליהם קינה. והשתי בתים האחרונים של השיר הם ממש נוגעים, בעצם משלבים בין אותו קרב של שאול לבין הקרב שלנו פה של משה. אז אני אקריא את זה. כמו גם שאול וכמו בנו יונתן, להט האש של יום קשה, כך גם נפל בין תמרות העשן על הגלבוע גם משה. שביל שעובר ואדם הוא מדם, אלפי דורות ושנים, אך אם הקרב עוד לא תם, לא ילמדו בנים. זה הסוף. אנחנו נלך נראה את הבית, ממש אפשר לראות את המערה ואת 2 העצים ששם פינו את הפצועים, ותראו איך אי אפשר כשאתה מזרחית או צפונית, אתה פשוט לא יכול להגיע חזיתית כי אין לך אסטרטגיה, אלא לא צריכים להגף מדרום. תודה רבה. למערה. בבקשה. ירדן, חוצים את הירדן, אומרים המקה הישראלית. לא היה פה מוצבים לאט לאט, יחד עם סביל הטשטוש והציירת חרו והמרדפים, גם הקימו מוצבים לאורך הגדר. עד היום היחיד ששרד זה ברווז, וזה היה לפי האלף ב'. אז מה אנחנו רואים פה בעצם? אז זה החצר, אם אני לא טועה, שבתוכה יש את המערה. העצים, שם רואים עץ אחד,
מי שגבוה יכול לראות גם את העץ השני. יש שם שני עצי חרוב, וזה נקרא שני עצים, לשם פינו את הפצועים. איפה? לא, דרומי. הכוח הגיע מלמטה, את מרשה לי לשנייה? הוא הגיע מלמטה, תחשבו, הוא עלה במורד הנחל, איפה שאתם רואים את הבחור עם הכובע המתנפנף הזה, שרים עכשיו את המקל, הוא נמצא, כאן היה איזשהו בית, בית של רועים כזה, מתחתיו יש מערה. אתם רואים שם מערה? בתוך המתחם הזה של האבנים, יש איזה מערה, זה כוך רועים כזה, המחבלים היו בתוך הבית שאתם רואים משמאל, במערה, הם באו, הכוח הגיע, סורק מלמטה ללמעלה. הוא נשלט, נפתחה עליו אש, נהרג מפקד הכוח. הפינוי של הפצועים היה, אתם רואים שם את העצים, היה לעצים האלה שבעצם עדיין נשלטים באש ולכן גם הם המשיכו להיפגע, ובעצם הכוח השני עשה פה איגוף, הגיע מהממד הצער מהשולט לנשלט, ניהל פה מגע עם המחבלים בתוך המתחם הזה שאתם רואים מילנו, מולנו, וחיסל את האירוע. זה ממש אתר הקרב, אתם מבינים? כשהיא אומרת שהם הגיעו ממזרח למערב, הכוונה עלו דרומה, הם היו בנשלט. האיגוף הגיע מצפון, ולכן הוא בשולט, ולכן הוא סיים את האירוע. אז רגע, סטמפל נראה לשם מפה? הם באו מהצד שם, למטה, למטה, למטה. מזרחית אלינו, והגיפו, הסטמפל נהרג לשם. מדרום לכאן, לאזור ממש פה של הגבעה הזאת. אז המפקדים באמת נופלים והולכים ראשונה, כי הם מגיעים בשלב שהם מאוימים. זה ברור הרי שכיוון המרדף הוא מזרח מערב, לכפר הזה שאתם רואים כאן מאחורי הגבעה, ואם הם הגיעו עד לשם אז האירוע נגמר. מבחינת המחבלים, העירה עליהם השחר, הם חייבים להגיע לשם. הם עוד לא הגיעו, אז הם צריכים להיות בקו בתים ראשון. מה הכי קיצוני שיכולים להחביא אותם זה פה, ולכן כאן מתנהל המרדף, לכן כאן המפקד נהרג שהוא בשטח הנשלט, ולכן גם האיגוף סוגר את זה מצפון, כי צפון זה הממד הצר והוא מחסל את האירוע. אז ראינו עד למעלה, שם סקג, אנחנו נרד בהמשך לבקעה, נעלה על הגבעה שמולנו, וממנה אנחנו נרד חזרה למחסור. קדימה, עבודה. מה זה? רוץ ותעמוד. מדרום אליו. כן, אתם רואים את הכפר החביב הזה? זה הכפר אבא. אתם רואים מה שנמצא שם מאחורי העלונים. לכו ימינה, אתם רואים את העלונים? בעצם זה המפנה המערבי. אורנים. של האורנים, אתה יודע, זה המפנה המערבי של הר בזק. לכו שמאלה, אתם רואים שם איזשהו ימינה. שנייה, שנייה, לכם מה להתקרב, כי אז עוד פעם אני אסתיר, כן? אז בואו שנייה. אתם רואים אחרי האורנים שיש רכס, אני לא מזהה אותו בוודאות, אבל לדעתי זה מתאים להיות הרכס של חומש. הם קשה לראות, אבל זה מאוד מתאים. אין מצב. אין מצב, אז אין מצב. הלאה, לכו ימינה, אתם רואים אגרוף ימינה, אתם תראו הר מיואר, זה ג'בל חורש שאנחנו ראינו אותו בפעם הקודמת מהר גדיר, כאילו הר בזק לא הסתיר, אז היה לנו זווית כזאת לג'בל חורש. בעצם מאחורי רבה אתם רואים שם כפר שיש לו צריח, לג לאחוריו, זה מה שהסברנו פעם קודמת של נחל עירית, כפר יציד והאזור הזה של אלוני סיריס. לכו ימינה, אתם רואים אזור שהוא חציבה כזאת, החציבה השמאלית הדרומית, רואים אותה? כן, כן. זה מה שנקרא אתר הפר, שממצא ארכיאולוגי חשוב, לא קריטי. לכו ימינה, אתם רואים אזור כזה של ימינה בקרוב, אתם רואים בית אדום? כן. אחרי הבית אדום, רואים כמות גדולה של רבי קומות כאלה באמצע? כן. באמצע רבי קומות, למעלה, אתם רואים שם עם מגדל מים כזה, מאוד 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 אופייני. יש פה מישהו מחרשה אולי? לא, יש פה מישהו מתלמון? כן, כן, יש מתלמון. מעולה, מי שבתלמון ומסתכל מחרשה לכיוון מערב, הוא רואה את אוניברסיטת ביר זית, ועל אוניברסיטת ביר זית יש מגדל מים גדול. הם בדיוק, בדיוק, בדיוק מהסוג של המגדל מים שאתם רואים פה. מה שאתם רואים לפניכם, חבר'ה, מה שאתם רואים לפניכם, הרבי קומות האלה, זה האוניברסיטה האמריקאית של ג'נין, רבים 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 מתלמידיה מגיעים מערביי ערב תמניה 40, ערביי 48, איך שאנחנו בגדה קוראים להם ערב השמנת. הם ערביי השמנת כי הם מפותחים. אז זה האוניברסיטה האמריקאית של ג'נין, כל הם רב קוים האלה שאתם רואים, רבי קומות האלה שאתם רואים. ג'נין שמתחת זה ג'נין? לא, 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 לכו ימינה, לכו ימינה, אתם רואים מצפון
היי, מצפון לאוניברסיטה האמריקאית של ג'נין. כפרים שאני לא אתעכב על השמות שלהם, גם כי זה אומתות ואחד זה ג'לקמוס, מה שאתם רואים קרוב אלינו, ישר מתחתנו. רואים את הגדר המערכת פה, תוכנית אותנו מצפון, משמאלה. כפר משמעותי, אתם רואים אותו? כן. זה ג'לקמוס, יש מימין לו את האורנים שעולים, אתם רואים כפר בערך בקו טיפה מתחתנו, עוד יותר צפונה, אתם רואים את הצריח. צריח אחד, מרכז הכפר, מימין, אתם רואים בית אדום, רואים אותו? כן, כן. זה אל-וייר. מצפון אליו, אתם רואים כפר גדול. אני לא יכול... יש שם את פאקווה ואת ג'לבון. זה פאקווה? הדעתי פאקווה נמצאת יותר לכיווננו, ומה שאתם רואים זה ג'לבון, שמשמר את השם גלבוע. לכו ימינה מג'לבון, מה אתם רואים? הר קרח כזה? ארבע. ושנייה, מימין לו הר ירוק. הר הקרח זה הר יצפור, לכו ימינה, הר ירוק, ואז אתם רואים את... אתם רואים שם אנטנה גדולה, האנטנה הזאת, אל תתקרבו כי אז כולם לא יראו. אתם רואים אנטנה גדולה, זה מלכישוע, בסדר? אז מצפון אלינו הגלבוע, האנטנה הגדולה מימינה, רואים את התחנות רוח? כן. הם נמצאים בשדה שנמצא בין מירב לבין... מלכישוע גלבוע. מלא גלבוע. מלא גלבוע, מעולה. לכו שמאלה, אתם חוזרים לכפר שאמרנו שהוא ג'לבון נופקווה. כפר הזה על הכיפה, מתחת להר יצפור. לכו שמאלה, אתם רואים... לא, אל תלכו שמאלה, ישר מעליו. אתם רואים הר עגול, שהלמעלה שלו ירוק? אז זהו, התבור. תבור וחרמון, בשמחה ירננו. כשהגיעו הצליינים לארץ, היה להם יקר להסיע את האנשים לירושלים, לחרמון. אז הם הסבירו להם שההר שאתם רואים, לצליינים בנו את בית לחם הגלילית, ככה זה אגב אורחה, בנו את בית לחם הגלילית כדי לא לנסוע לבית לחם שביהודה, ובנו וסיפרו להם שההר שאתם רואים משמאל התבור, ההר שאתם רואים משמאל התבור, שיש לו פס כזה שמפסיק בין הירוק משמאל לקרח מימין, מבינים מה אני אומר? פס ישר כזה, זה גבעת המורה, הם קראו לה חרמון. וסיפרו להם שתבור בחרמון בשמחה ירננו, פסוק בתהילים, אז אפשר לראות הם, איזה מין תיאור כזה, זה גבעת המורה. לכו לג לכיווננו, כן, מגמה לכיווננו, מגבעת המורה. היי, הר ירוק, רואים את הר הירוק הזה, גבעות ירוקות? כן. מדרום לגבעות הירוקות, אפשר לראות את גדר המערכת ממשיכה ותוחמת את השומרון מצפון, זה האזור של הר גיבורים, ומתחתיו ממש כתף שאול. לכו עוד שמאל... איפה כתף שאול? שנייה שאול לאפס? את לא רואה את כתף שאול, מה שאת רואה זה את הכיפה הירוקה ישר מצפון אלינו, כן? זה הר גיבורים, אם את עומדת עליו, אחי, אם אתה תבוא ככה אז אף אחד לא יראה. אז אם אתה עמדי ישר מעליו, אז את תראי את כתף שאול, את לא רואה אותו, זה הר גיבורים, בסדר? שמשמרת מדם חללים וחלב גיבורים של קינת שאול ויונתן. מה זה פה ממול ה... שנייה אחת אחי, אני באמצע. לכו, אז אנחנו חוזרים לגבעת המורה, רואים אותה? מעולה, תודה, משמאל לגבעת המורה, אתם רואים עיר לבנה כזה על הרכס, משמאל? כן, זוהי נצרת. לכו שמאלה, אתם רואים שזה הופך לגבעה ירוקה וגבעה לבנה שבאמצע, אתם רואים? כן, הדבר הזה זה מגדל העמק. אתם רואים שכאילו העיר של נצרת, שנמצאת משמאל לגבעת המורה, היא ממשיכה, יש מצפון אליה הר ירוק, מדרום אליה מורדות ירוקים, רואים? וזה שלוחה שמאלית בנויה, שהולכת שמאלה, זאת מגדל העמק. לכו עוד שמאלה, אתם יורדים לאזור של אלון הגליל, לכו עוד שמאלה, טוב, נעזוב את זה, תחזרו אלינו. זוכרים את הבית האדום? כן. הבית האדום זה אמרנו, רייר. הבית האדום בכפר של... איפה שיש מסגד, יש גם בית אדום ימין לו. הם רייר, לכו שמאלה, ג'לקמוס. לכו מג'לקמוס, אתם רואים שיש שם צריח אחד קרוב אלינו, צריח רחוק אלינו, אחריו כפר. אתם רואים את הכפר? שיושב ממש בתוך העמק, בסדר? לכו שמאלה, זה פאתי ג'נין. לכו שמאלה עוד, אתם רואים עיר גדולה שיש לה מגדל מים בצד השמאלי? כן. זאת ג'נין. לכו עוד שמאלה, אתם רואים שם... כאילו מאחורי רכס ירוק אתם רואים עוד כאילו בתים שיושבים על החיבור בין העמק לבין ההר, אתם רואים? כן, כן. הדבר הזה זה כפר דן וימון, אלו הם פרברי ג'נין. לכו מעל המבנים האלה, שמענו שזה כפר דן וימון. לכו עוד שמאלה, אתם חוזרים נכון בחזרה
לאוניברסיטה האמריקאית של ג'נין. כולם איתי? כן. מעולה. האוניברסיטה האמריקאית של ג'נין זה המקבץ רבי הקומות שנמצא דוח ממערב אלינו. כולם איתי? לא, זה האוניברסיטה האמריקאית של ג'נין. לא, כל ה... לא, זה לא ג'נין. זה מתחם שנקרא האוניברסיטה האמריקאית של ג'נין מחוץ לג'נין. אחלה. זה זבבדה, זבבדה. מעולה, אבל המתחם של הרבי הקומות זה האוניברסיטה האמריקאית. רואים את המגדל מים? לכו לגלה אחריו? רואים את זה? זה יסיר, זה מה שתוחם את עמק דותן מצפון. לכו ימינה. יסיר. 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 תופס את עמק, תופס את עמק דותן מצפון. שנייה. לכו ימינה, אתם רואים שם איזושהי כיפה, רואים שזה יחסית חשוף חשוף חשוף. בערך מעל הרב קומות הכי צפוני, אתם רואים גבעה ירוקה? שנתחמת מימון, שנתחמת מצפון בדרך כזאת משמעותית כזאת שיש לה פיתול באמצע, רואים? כן, כן. הדרך הזאת זה גדר המערכת, גדר המערכת שמפרידה בין השומרון לבין לבין האזור של חרמש, חיננית, אזור צפון השומרון. זה היער הזה, יער אחד. לכו עד ימינה, אתם רואים הר גבוה שהלמעלה שלו בנוי, רואים? זה הר אמיר, ג'בל אקסנדרון, העיר אום אל פחם. לכו ימינה מהעיר אום אל פחם, רואים גבעות ירוקות? כן, כן. גבעות ירוקות שנמצאות מעל מה שאמרנו שזה הפרברים המזרחיים, המערביים של ג'נין, ימון וכפר דן. גבעות הירוקות האלה, אלה הגבעות של רמות מנשה. לכו ימינה לגבעה הכי צפונית של רמות מנשה. אתם רואים שיש מעליה פס לבן כזה? במפנה הימני? בפינה הימנית, הדבר הזה זה יוקנעם. מעל יוקנעם, מדרום אלינו רואים את הר בזק. לכו שמאלה עם הר בזק על המורד התלול הזה. אתם רואים שיש שם קיפקה כזאת של משהו חצי בנוי. אתם רואים את זה? תחת בזק, שמאלה. כן, שמאלה לבזק יש כיפה שמתחתיה כבר מתחיל זיתים, רואים? מעל הכיפה, אתם רואים שיש שם איזושהי הפרת שטח לבנבנה? זה נבי בזיק. זה חירבה, יש שם מזוהה שם קבר... קבר שייח, תקופה מוסלמית, ביזנטית, לא משמר משהו חזק, משמר את השם בזק, העיר בזק, כן? אנחנו ניגע בעוד שנייה בהדרכה תנה, בסדר? אז איך עיר בתבזיק? לכו שמאל, לכו מעליה, אתם... אח שלי, כולם כפר עליך, יש פה מאה איש. מעל בזיק, אתם רואים מגמה קטנה מעליה, אתם רואים שהכפר בנוי? כן, כאילו קצת מעליה. הכפר הזה זה הכפר... שנייה אחת. כן, זה טובס. משמאל לטובס. לכו שמאל, שתי אצבעות. אתם רואים כביש? הכביש מעליו משמאל, אתם רואים עוד כפר? זה תמון. מתחת לתמון אתם רואים שיש ירידה לעמק גדול ומעליו מתנוסס ממערב למזרח. הר שיש לו כיפה שפיצית כזאת בצד ימין. הלו, הר כביר. נפלא, אתם רואים צ'ך בילאל נמצא מימין. הר מאוד נקצר כביר. שנייה, תהיו בשקט ונמשיך. הר עם השפילה. הלאה, ממשיכים. רגע, שנייה, להיות בשקט ולהקשיב. מימין. מימין, אתם רואים את הכיפה השפיצית שהיא שייח בילאל, הקצה של הר כביר? לכו, רואים, מזהים או לא מזהים? אתם רואים את הכיפה הזאת מימין? לכו אגרוף ימינה, אתם רואים שתי אנטנות? רואים שתי אנטנות, אגרוף שמאלה מהכביר. בסדר, זה אלון מורה. לכו עוד שמאלה. הלאה, שמענו. לכו עוד שמאלה, אתם רואים שיש הסתלבות רכסים בין אלון מורה לרכס שבכיפה הכי שמאלית שלו, כן? זה רכס איתמר, מצפה מתן, מעולה, מצפה הימים. רואים גם את המגדל. אחלה. לכו, תקרבו כאן ישר מתחתנו, עוד פעם. אתם רואים את בקעת בזק? הערך שאתם רואים ישר מתחתנו? מעולה, זה בקעת בזק. אתם רואים רכס שתוחם אותנו מדרום? אתם זוכרים שהיינו ברס אלבד? מי שהיה איתנו ברס אלבד בטיול הקודם, אז הוא מזהה את השלוחה, הכיפה השמאלית
לכיפה שתוחמת אותנו מדרום, זה הר הסלבד, טיילנו שם בטיול הקודם, אזור מטריף. לכו שמאלה, הכיפה שאתם רואים מעל הבחור עם הירוק, זה נקרא הר הכלחמם, מצוק היונים, ואם אנחנו עכשיו נסתכל צפונה, אתם רואים את גדר המערכת, ועדי שובש, הלא הוא נחל בזק, שנשפך פה ודרכו הגענו. תסתכלו, עוד מזרח, אתם רואים את הקו של גדר המערכת, מדרום אליו, מדרום אליו, החממות של עין אל-בדה, מעין הלבן, מצפון אליו אפשר לראות, אחי ימני, את עיר הצבי, ואחרי את שדה אליהו, את עין הנציב, מצפון את בית שאן, העיר והאגדה, משמאל לבית שאן אפשר לראות התרוממות של... אז בואו לחזור. משמאל לבית שאן אפשר לראות התרוממות כזאת של רמות נטויות. הרמה הראשונה היא רמת צבעים, תוחם אותה נחל יששכר. מצפון לרמת צבעים אפשר לראות התרוממות גדולה של בלמעלה, יש מספר חבר'ה, אפר לכם, יש שם מצפון לרמת צבעים, זה הרמה השנייה. אתם רואים שם איזשהו שביל שהולך למשטח לבן כזה, משטח בעיר, זה רמת צבעים. מצפון אליה נחל יששכר, מעליו רמת כוכב, עליה נמצא כוכב הרוחות, אתם רואים את האנטנה, אני לא רואה, אבל זה שם. חוות אחוזת שושנה של מאיר הציון. שמאל אליה, מצפון לו, אתם כבר לא רואים, זה נחל תבור, שמי שראה בצד השני מבין שזה מתחבר לו עם התבור, מה ששופך את העמק שמצפון לגבעת המורה. אתם רואים עוד פעם, גבעת המורה זוכרים אותה? כן. משמאל האנטנה, אז אני חוזר עוד פעם. לאחוזת שושנה, הרמה, רמת כוכב הרוחות, נחל תבור, אחרי הרכס האחרון שאתם רואים, שנמצא בדיוק, אתם רואים את השבשבות? כן. מעולה, מימין לשבשבות, נכון, יש רכס מתון כזה? כן. זה רמת סירין, מתחת לרמת סירין, בקעת יבניאל. בסדר? אם אנחנו מסתכלים מולנו, אז אתם רואים שם, אתם רואים שבעצם יש מולנו את הרי הגלעד? משמאל, בקצה, אפשר לראות את הקצה של הגולן, אבל מה שנמצא מולנו זה הגלעד, שמה שתוחם אותו מצפון זה נהר הירמוך, ומה שתוחם אותו מדרום זה היבוק. תסתכלו עכשיו על הרי... תסתכלו, אתם רואים את הכיוון שהיה אצלי מצביע? כן, אז בעצם הם הרי אדום, סליחה, הרי מואב. קיצור, רכס של עמון, רבת בני עמון, תא שטח שנמצא בין הארנון, שאנחנו נמצא בים המלח, לנחל היבוק. אתם רואים את היבוק? היבוק זה איזשהו, אתם רואים שיש שם רכס מדרום, בעבר הירדן אני מדבר, כולם איתי שאני בעבר הירדן? כן. הרכס הדרומי בעבר הירדן, זה בעצם הקצה של רמת עמון. אזור סלט. עוד לא סלט, ומצפון, אתם רואים שהוא נגמר באיזשהו ואדי גדול, זה נחל יבוק. מצפון, כל האזור הזה הוא של הגלעד, שבלמעלה של המג'רש, הם אזור מיוער, הם שמרכזו... שנייה, את הקלעה אני לא רואה, יש שם מצודת יבש. ג'בל אומטראג' זה הנקודה גבוהה. אני לא רואה, אתה רואה את ה... ג'בל אומטראג' זה הנקודה גבוהה ביותר ברכס, 1200 ומעלה. זה משמאל? למעלה, הנקודה הכי גבוהה. אז ערך פה אומר לנו שג'בל אומטראג' זה הער הכי גבוה. מנטנה? ככה הוא אומר? אז כנראה שהוא יודע, הייתי שם אגב במקום מגניב, יש שם יער כזה, מזכיר את הכרמל, איזה 1000 מטר גובה, ואחוזה מטורפת של מלך ירדן, כל מיני מרינס כאלה שומרים על האחוזה, אזור מגניב. עכשיו אם אתם תסתכלו, אני רק עושה שנייה אחי, אני עושה עוד שנייה הכנה פשוט להדרכת תנ"ך שהולכת להיות מיד קרוב. אם אתם יורדים על נחל בזק, שימו לב, אתם רואים שהוואדי שנמשך, אחי, כפר עליך חכי, מצפון אלינו, הוואדי שבאנו בו, נחל בזק, ואדי שובש, נמשך מזרחה, ברגע שהוא יוצא מהערים, אתם רואים שהוא ממשיך טיפה מצפון לגדר המערכת? רואים שהוא ממשיך, חורץ בתוך העמק, והוא מגיע, מושך טיפה צפונה, תעקבו אחרי הנתיב שלו, אפשר לראות בערך, והוא נשפך לירדן. במקום שהוא נשפך אל הירדן, יש מעבר, בגלל שהוא מביא איתו הרבה סחף, אז המים רדודים, אפשר לעבור ככה עד גובה ברכיים, פתוח, פחות עמוק ממה שהירדן נמצא במקום, לא יודע, איפה שהירדן נמצא במקום שהוא עמוק, אז יש שם מעבר, זה מעברות הירדן, אחת ממעברות הירדן. לכו עוד שמאלה,
שנייה אחת אחר כך. לכו עוד שמאלה, אתם תראו, הם מולטי לצבי. אתם תראו שם איזשהו סוג של שפוכת, אתם רואים שזה רכס לבן כזה, ומעליו יש איזשהו גבעה שהיא יותר ירוקה, חומה. צריכים להבין מה אני אומר? יש מחשוף לבן, תסתכלו על טיר הצבי. מעל טיר הצבי, בצד הירדני, יש פס לבן, רואים? כן. מעל... לא. מעל טיר הצבי, לכו מטיר הצבי ימינה, בסדר? אתם רואים שהערים שמגיעים מאזור ירדן, תוחמים אותה באיזשהו פס של מורדות בעיר כזה. אה, כל למעלה. מבינים? אנחנו רואים, כמו שאמרתי, מדרום לנו, את... שומעים אותי עכשיו? כן. מעולה. אז רואים מדרום אלינו את חיר בית אבזיק, שמשמרת את השם בזק. פעם הראשונה שאנחנו שומעים את המילה בזק, זה בתחילת ספר שופטים, אחרי מות יהושע, אז המילים הם כאלה. והיה אחרי מות יהושע, דיברנו על זה בהרצאה, בסיור הקודם, שבעצם הסדרת ציורים הזאת, גם האזורים האלה שהם אזורי פריפריה, אנחנו מנסים להגעת דרכם בסוגיות ובשאלות שהתנ"ך ובסיפורים ובמסרים שספר הספרים רוצה לתת לנו לגבי התגבשות של מלוכה בישראל, לגבי השאלות של איך צריכה לראות חברה, ומה שנקרא הנקודות האלה מאפשרות לנו מפגש מיוחד. מדרום אלינו נמצאת חיר בית אבזיק, הר בזק, שמשמר את העיר בזק. יש הצעה של זרטל שהשם נדד מחיר בית חלשה מדרום אל חיר בית אבזיק. אין באמת איך לדעת, אבל בגדול זאת מאה שביעית לפני ספירה. מדרום אליה מה שזרטל מציע, הוא מצא שם חרסים ממאה 14 לפני ספירה, ולכן הוא מזהה את זה גם עם שימור השם וגם עם המקום כבזק הקדומה. אחרי שיהושע בן נון מת, הגאולה לא הושלמה. הכוונה, עוד לא הוקמה פה ממלכת כהנים וגוי קדוש. כל הסיפור הזה של בני ישראל, איזה חברה הם בונים, איזה מין אומה או ציבוריות הם רוצים לבנות בארץ הזאת שהם מגיעים אליה, הוא נמצא עדיין בתהליך של ביסוס, תהליך שיש בו הרבה שאלות ודילמות. אגב, הם מאוד מזכיר את עזרא ונחמיה, ומאוד מזכיר גם את המקום שאנחנו נמצאים בו היום כחברה. אז הם בעצם כובשים חלק מהארץ, לא מורישים את כל יושבי הארץ, ואחרי שיהושע מת, הוא בעצם דורש מהם להתחייב להמשיך את כיבוש הארץ, ולהיות נאמנים למצוות השם. ביחד מות יהושע, זה פעם ראשונה שאנחנו נפגשים עם בזק, וישאלו בני ישראל בהשם לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו? יהושע מחייב אותם להמשיך את מצוות כיבוש הארץ. ויאמר השם, יהודה יעלה, הנה נתתי את הארץ בידו. יהודה קורא לשמעון, ויער יהודה, ויעל יהודה, ויתן השם את הכנעני והפרזי בידם, ויקום בבזק 10,000 איש. וימצאו את אדוני בזק בבזק, וילחמו בו, ויקו את הכנעני והפרזי. וינס אדוני בזק, וירדפו אחריו, ויוחזו אותו, ויקצצו את בעונות ידיו ורגליו. ויאמר אדוני בזק, 70 מלכים בהונות רגליהם וידיהם מקוצצים, היו מלקטים תחת שולחני, כאשר עשיתי כן שילם לי אלוהים, ויביאהו ירושלים וימת שם. השם הזה אדוני בזק, הוא מזכיר לנו את שכם בן חמור, הוא מזכיר מהדרכה הקודמת, הוא מזכיר לנו את תרצה, בת צלופחד, בת מחיר, בן מנשה, בן מחיר, בן מנשה, שמאוד פעם יש כאן היבט של שימור שם של בזק העיר, אדוני בזק, מלך בזק, שכם העיר, שכם בן חמור, מיועד להיות מלך שכם. אז זה המפגש הראשון שלי, שלנו. שנייה, שאלות אחי, בקצה, בסדר? פשוט בשביל הרצף. אז זה המפגש הראשון שלנו עם בזק. הפעם הראשונה הבאה שאנחנו נפגוש את בזק, זה יהיה במהלך אחת הרגעים המשמעותיים בכינון של מה שיקרה ממלכת ישראל. נגענו בהדרכות הקודמות של הסדרה, בנקודה שבני ישראל נמצאים בארץ, כשהם נמצאים במצרים, הם מצטווים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. מי המלך בסיפור הזה? הקדוש ברוך הוא. לכן גם גדעון, כשאומרים לו, מלוך עלינו, גם אתה, גם מנך, מה הוא אומר? לא אני מלוך עליכם, ולא בני מלוך עליכם, השם מלוך עליכם. מאוד מתחבר לנו לתפיסה הישראלית הקדומה, כי לי בני ישראל עבדים, עבדיים, ולא עבדים לאחרים. מאוד מתחבר לנו לציווי של השם,
בפרשת המלך, בספר דברים, כי תבוא אל הארץ אשר אתה בעליה, וכולי וכולי וכולי, ואמרת, אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. שוב פעם, זה משהו שיש בו טון טיפה שלילי. אם אתה כבר רוצה להיות כמו כולם ולהמליך מלך, אז שום תשים עליך מלך כזה וכזה וכזה. לא ירבה לו סוסים, לא יוריד את המצרימה. יש כאן הרבה הרבה הגבלות, ביקורת הכוח שתרבות ישראל הקדומה הם מצווה את עם ישראל כשבאים לכונן פה ממלכה. אבל הבסיס הוא מאוד מאוד לא מוכן, מלוכני, הוא מאוד מאוד מרגיש את ההיבט החירותי. ולכן לאורך כל תקופת ההתנחלות עד בעצם שמואל ושאול ראשית המלוכה, הדבר הזה נראה קצת, אני עוד פעם חוזר על ההדרכה הקודמת, הדבר הזה נראה קצת כמו איזושהי מדינת כל אדוניה, איש תחת גפנו, תחת תאנתו. לפעמים כשיש שופט, מה התפקיד של השופט? הוא כמו סלמן, הפרויקטור הקורונה, לא זוכר את השם שלו, כן? הוא פרויקטור, הוא בא להוציא אותנו מיד מדיין, או מיד לא משנה מי. הוא לא מלך ישראל, אח שלי, היוני, תודה. הוא לא בא להיות מלך ישראל, הוא בא לעשות משימה אד הוק. מנכ"ל משרד הכלכלה, הוא לא עכשיו מישהו שאנחנו רוצים שימלוך עלינו. הוא בא לעשות את המשימה. לאורך הזמן, עם הזמן, אנחנו רואים התפרקות של היכולת של עם ישראל להתמודד עם איומים, אד הוק, עם שופט, עם איזשהו נציג העם שמיועד להציל אותם מיד מישהו ספציפי. ועם ישראל מגיע לשמואל, ומה הם מבקשים? מלך. מה הקדוש ברוך הוא אומר להם? אומר לשמואל, לא אותך מאסו ממלוך, לא אותך מאסו, כי אם אותי מאסו ממלוך עליהם, ויבקשו להם מלך. מה הטון פה, טון חיובי או שלילי? טון שלילי מאוד, כי מה שמודגש פה, שיש כאן חירות מאוד מאוד גדולה שמיועדת לעם ישראל. עכשיו אנחנו יכולים להתבונן דרך הסיפור הזה של בזק, בצורה שמלוכה מקבלת קונצנזוס, דרך מה, ואיך עם ישראל מתחיל לבנות את המלוכה המיועדת שאמורה להיות גם ממלכת כהנים וגוי קדוש, מתי שהוא בעתיד. מעם ישראל רואים שבעצם מה שמביא את הדרישה של עם ישראל מלך זה שעד היום היה המונים והתמודדנו איתם, והיה לנו מדיינים והיה לנו שופט שהתמודד איתם, היה לנו יכולת להתמודד עם כל איום אד הוק לצורך המשימה, לא היינו צריכים מלך. במקביל לכניסת בני ישראל ועם הזמן בשנת ב-12 לפני הספירה, אנחנו מכירים את פלישת גויי הים. גויי הים הם הפלישתים, הם מייסדים ממלכות על מישור החוף, ממצרים ועד חמשת ערי הפלישתים המרכזיות שאנחנו מכירים בדרום שפלת יהודה, הלא הם עקרון, עזה, גת פלישתים, הם אשדוד ואשקלון. אלו חמשת ערי פלישתים, יש להם סרני פלישתים שמולכים עליהם, זה כמו ערי פוליס יווניות, והמקור של הפלישתים הוא מיוון. במקביל לזה שעם ישראל פולשים ממזרח, מי שפולש ממערב זה הפלישתים. זאת אומה הרבה יותר חזקה מכל אומה שיש פה במרחב, בעיקר בגלל שיש להם יכולת לייצר חרבות, יש להם את האומנות של הברזל, ועם הטכנולוגיה הזאת של הברזל הם מצליחים לנצח את כל הממלכות מהאזור שמתמודדות איתם. אגב, הנביא עמוס מזכיר, הלא כבני כושים אתם לי, אומר לעם ישראל, הלא את פלישתים העליתי מכפתור, כפתור זה יהיה יוון, ואת ארמי מכיר, הכוונה, הנביא מציין את זה שהפלישתים הגיעו משם. בספר שמואל מתואר במרד של יונתן ושאול בפלישתים, במוצב פלישתים, איך ויהי המגל פים לפצירה, נכון? בני ישראל משתמשים בכלים, כלי הברזל האזרחיים שלהם, להפוך אותם לחרבות. כי הטכנולוגיה הברזלית שמאפשרת לפלישתים לנצח, הם שומרים לעצמם. ולכן התקופה הזאת של המאה ה-12 לפני הספירה, שמזוהה גם עם כניסת בני ישראל לארץ, איך היא נקראת? תקופת הברזל, מעולה. מבינים למה? למה זה מתאים לכניסת פלישתים? באיזשהו שלב, כל ספר שופטים, עם ישראל מצליח להתמודד, בספר שמואל מתמודד עם מציאות גיאופוליטית חדשה, אנחנו חייבים מלך. אנחנו חייבים שלטון ריכוזי, כי יד פלישתים עזה עלינו. אנחנו לא מצליחים להתמודד איתם. כאן העם ניגשים אל שמואל ומבקשים מלך, והם אומר לו, ושמואל מזהיר אותם, הוא אומר להם, חבר'ה, הוא ייקח את בנותיכם לשפחות, ואת בניכם הוא ייקח לעבדים, וכו' וכו'. והם אומרים, אנחנו מוכנים לוותר על החירות שלנו, כדי לקבל את החירות מידי האויב,
כמו שאמרתי בהדרכה הקודמת, מאוד מאוד מתאים לתפיסה שהגיעה במאה ה-16 לספירה. 3,000 שנה אחר כך, אחד ההוגים המרכזיים של מדעי המדינה המודרניים, תומאס הובס, בספרו הלוויתן. אומרים האנשים לשמואל, תביא לנו מלך שיעשה מאיתנו קצת עבדים, כדי שהפלישתים לא יגמרו עלינו לגמרי. שמואל, עכשיו בואו נפגש את הבחירה הזאת במלך. עוד פעם, צעדים ראשונים במלוכה. ויצעק שמואל את העם אל השם מהמצפה, ויאמר בני ישראל. כה אמר השם אלוקי ישראל, בעצם, הקדמה, שמואל הולך לחפש אתונות, מכירים את הסיפור? מוצא מלוכה, שאול הולך לחפש אתונות, מוצא מלוכה, פוגש את הנביא. הנביא, ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו וישקו ואומר, הלא כי משכחה השם על נחלתו לנגיד. ולאן הולך שמואל? הביתה, אחר כך, ויצעק שמואל את העם אל השם, המצפה, מקומו של שמואל, ויאמר בני ישראל, כה אמר השם אלוהי ישראל, אנוכי העליתי את ישראל ממצרים, וכו' וכו' וכו', ואתם היום מאסתם את אלוהיכם, אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם, ותאמרו לו, כי מלך תשים עלינו. אתם כבר רוצים מלך? אתה התייצבו לפני השם לשבטיכם ואלפיהם. ואז הוא בוחר, והקרב שמואל את שבט בנימין, והקרב את שבט בנימין, ותלכה את משפחת המטרי, ולכה את שאול בן קיש, ויבקשו הוא ולא נמצא, וישאלו עוד בהשם, הבא עוד הלום איש. ויאמר השם, הנה הוא נכבה אל הכלים, וירוצו ויקחו משם, ויתעצב בתוך העם, ויגבה מכל העם, משכבו במלך. ויאמר שמואל אל כל העם, הראיתם אשר בחר בו השם, כי אין עוד כמוהו בכל העם. ויריעו כל העם, ויאמרו, יחי המלך. עכשיו שימו לב, אחרי מעמד ההמלכה המרגש הזה, וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה, ויכתוב בספר, וינח לפני השם, וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. עכשיו, לאן שמואל מצופה שהוא ילך אחרי הממלכה? לאן ראש הממשלה בישראל הולך אחרי טקס השבעת ראש הממשלה? לבלפור, נכון? כאן קורה משהו מוזר. וגם שאול הלך לביתו גבעתה. איך? הוא הולך הביתה. בונה, זה מוזר קצת, לא? והלכו עמו החיל אשר נהגה אלוהים בליבם. יש כאלה שהיו דלוקים על זה. עכשיו שימו לב לפסוק, כי הוא פסוק קריטי. ובני בליעל אמרו, מה יושיענו זה? ויבזוהו, ולא הביאו לו מנחה, ויהי כמחריש. יש כאן שתי מוטיב, פעמה אנחנו פוגשים את המוטיב, שמראה כמה שאול הוא צנוע, הוא נכבה אל הכלים, הוא לא מגיע. הוא לא אומר, תנו לי את המלוכה, כן? הוא מקבל את המלוכה מהקדוש ברוך הוא, זה מתאים לתפיסה הזאת שאנחנו לא רוצים מלך שהוא יהיה במקום הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו רואים שלעם, למרות שהוא מבקש מלך, מה הוא עדיין? מה עם האנשים אשר הם מבזים אותו? הם בני בליעל. מה זה בליעל? בלי? בלי עול. אומרים, מה יושיינו זה? מה אני צריך אותו? עכשיו אני צריך ממשלה לשלם למיסים. ולאן הוא הולך הביתה? השלטון פה הוא מאוד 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 מבוזר. מיד אחר כך, זאת אומרת, יש פה איזה מלוכה רשמית, אבל אף אחד עדיין לא יודע איך ליישם את הצעדים הבאים. מיד אחר כך מגיעה ההזדמנות הראשונה, וכאן התנ"ך מלמד אותנו מהם היסודות שבונים מלוכה. ויעל נחש העמוני, ויחן על יבש גלעד. זוכרים את יבס שאמרנו פה מולנו? ויחן על יבש גלעד, ויאמרו כל אנשי יבש של נחש, קרות לנו ברית ונעובדקה. אני מזכיר לכם שמאז ומעולם, דיברנו על זה בסיור הראשון בסדרה, היה מתח בין שבטי ישראל המערביים לבין שבטי ישראל המזרחיים. אתם זוכרים שהם לא רצו בהתחלה לבוא לכבוש את ארץ ישראל? אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא הבטיח להם דרך משה שרק אם הם יבואו ראשונים אז הוא ייתן להם? אתם זוכרים שהם בנו מזבח בסוף ספר יהושע? אתם זוכרים? זה אירוע מורכב, בסדר? האירוע הזה שכמו יהודי אמריקה ויהודי ישראל, כן? יש ים גדול מפריד ביניהם, וכל הזמן מדברים על זה שיש הבדלים ביניהם. אלקנה. מדברים על זה שיש הבדלים ביניהם. בסדר, יש כאן נהר שמבדיל בסיפור הזה. נחש המונים מגיע לאנשי יבש ואומר להם, חבר'ה, אני עושה לכם מצור, מה הם אומרים לו? קרות לנו ברית ונעובדקה, מה הכוונה? דמיינו שחמאס מגיע לאנשי שדרות ויורה להם טילים. מה אומרים אנשי שדרות? אז בואו נהיה עיירה בעזה. זה עושה לכם שכל? אם קריית שמונה הייתה מבקשת, טוב, יש קטיושות,
אז בואו נהיה עכשיו חלק ממחוז, לא יודע, קליה? מה קרה בגירוש? קליה. אני מאוד רחוקים מזה, תודה. אז הסיפור, הסיפור פה הוא שיש חוסר אחדות קיצוני. אנשי יבש גלעד בראש שלהם אומרים, בסדר, אז נהיה חלק מממלכת עמון. שימו לב לתשובה של נחש. ויאמר אליהם נחש העמוני, בזאת אחרות לכם, בנקור לכם כל עין ימין, ושמתי החרפה על כל ישראל. הלשון הזאת על כל ישראל בא להגיד, חבר'ה לא הבנתם כלום. אתם חושבים שאתם אנשי יבש, אתם לא אנשי יבש. מה אתם חלק ממה? ממושג כזה שנקרא כל ישראל. ויאמרו אליו זקני יבש, הרף לנו שבעת ימים, ונשלחה מלאכים בכל גבול ישראל, ואם אין מושיע אותנו, ויצאנו אליך. אומרים לו, רגע, אולי יש פה מישהו שיכול לעזור לנו, אבל מה יותר הגיוני, ואם אין מושיע, אז תנקור לנו כל העין ימין. בראש שלהם הם לא חלק מגוש אחד. ויבואו המלאכים גבעת שאול, וידברו הדברים באוזני העם, ויסו כל העם את קולם, ויבכו. זה כבר משהו אחר ממה שאנחנו ראינו בסיפור של גדעון, וזה משהו אחר ממה שאנחנו ראינו בסיפור של ברק בן אבינועם. מה אומרת דבורה בשירת דבורה? הוא מרוז, נכון? למה לא באתם להילחם? פה יש סולידריות בין אנשי גבעת שאול לבין אנשי יבש. אני רוצה לשאול אתכם לפני זה, אתם זוכרים משהו שמחבר בין אנשי יבש לבין אנשי בנימין? אני רוצה לומר פה נקודה שחשוב לזכור, והיא תאיר לנו את הדבר באור אחר. אנשי הם בני דודים. מתי הם נהיו בני דודים? אתם זוכרים את פילגש בגבעה? כן. זוכרים? היה שם מעשה נוראי של בני בנימין. יש שם מלחמה של כלל ישראל על בני בנימין. איכן נעשתה הנבלה הזאת, נכון? כן. ואז, נכון, הבעל של האישה מחלק אותה ל-12 חתיכות, שולח אותה בגבול ישראל. כל בני ישראל באים, נשארים 300 איש מבני בנימין. מה אומרים אנשי... מה אומרים אנשי כל עם ישראל? חלילה שנאבד שבט מבני עם ישראל. הם שולחים אותם להתחתן עם מי? עם אנשי גלעד. בסדר? הם תומכים ביבש גלעד. חדדתי? לא, זה אחרי זה. לא, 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 לא. מה שקורה שנשארים בבנימין 300 איש. הם הורגים את אנשי יבש. ומה שהם אומרים, אתם תתחתנו עם בנות גלעד. ולכן יש לנו פה חבר'ה שהם בני בנימין, איפה? ביבש גלעד. יש אמנם ים ביניהם, בסדר? אבל זה כמו ישיבת, תגיד, ישיב האוניברסיטי וישיבת הגוש. יש משהו שמחבר. ולכן, כשאומרים להם, חבר'ה, אנחנו במצור עליכם, ושמתי חרפה לכל ישראל, לאן אנשי יבש הולכים? לא לשכנים שלהם פה מעבר לגבול. לאן? הם הולכים לגבעת שאול, לבני דודים השניים לפני שתי דורות. עכשיו מה קורה בשלב הבא? שימו לב. כל העם בוכים איתם, הבעיה של סולידריות. והנה שאול בא אחר הבקר מן השדה. ויאמר שאול, מה לעם כי יבכו? ויספרו לו את דברי אנשי יבש. מאיפה שאול מגיע? מה עושה מלך? יושב בישיבת קבינט, נכון? אבל מאיפה שאול עכשיו מגיע? מהבקר בשדה. אתם מכירים מלך שחוזר מהבקר בשדה? זה אותו סוג של מלך שהולך הביתה אחרי המלאכה. מבינים? זאת אומרת, המלוכה הייתה דקלרטיבית בלבד, הצהרתית בלבד בשלב הזה. גם אנשים ביזו אותו, נכון? אנשי בליעל. אין פה עדיין מלוכה אמיתית. עכשיו שימו לב מה קורה, וזאת ההזדמנות. והנה שאול וכולם מספרים לו, ותצלח רוח אלוהים על שאול כשומעו את הדברים האלה. ויחר אפו מאוד. זה דבר שהוא כמעט נבואי העצבים שהוא חוטף. ויקח צמד בקר, וינתחהו, וישלח בכל גבול ישראל ביד המלאכים. לאמור, איש אשר איננו יוצא אחר שאול ואחר שמואל, כה יעשה לבקרו. ויפול פחד השם על העם, ויצאו כאיש אחד. מתי פעם אחרונה שמענו את המילה הזאת כאיש אחד? פילגש בגבעה. ולפני זה? איפה שהיה את הביטור הקודם. יפה מאוד, זה מוטיב. עוד שנייה נגיע לזה. ולפני זה איפה? כאיש אחד בהר סיני בלב אחד. זאת אומרת, הביטוי הזה, עוד פעם, נחש מה הוא אומר, שמתי חרפה על כל ישראל. אתם לא מבוטרים, אתם דבר אחד. כן? מה שאול אומר, אם אתם תבואו כל ישראל, ואם לא, כל יעשה לבקרו, כמה אפשרויות להבין. או שאני, יש כאן חוק גיוס חובה, ומי שלא, הוא הולך לכלא, ואני הולך לפרק לו את הבקר, או אפשר להציע שמה שאול אומר להם, חבר'ה, אתם לא מבינים את זה, אבל אם אתם לא תהיו גוש אחד, יבואו האויב ויפרקו אתכם לחתכות. כן? זה התוצאה של אם לא תצאו למלחמה, חיזבאללה יבוא. אפשרות אולי, ההצעה שאפשר להגיד עוד שלב, זה להגיד, חבר'ה,
אם אתם לא תהיו שור שנגח, אם אתם לא תהיו צמד בקר שיודע להתמודד עם האויב, מה אתם תהיו? חתכות בשר. והדבר הזה בדיוק מתאים לפילגש בגבעה. כי פילגש הגבעה, מה הבעלה של האישה עושה? חותך אותה לחתכות ושולח אותה עוד פעם בכל גבול ישראל. ועוד פעם כלל ישראל מתייצבים כאיש אחד. זה הסיפור פה, היכולת לייצר לא בני בליעל, לא פיזור, לא איש תחת גפנו ותחת תנתו, אלא עם אחד. וזה קורה לשאול, תשימו לב לביטוי, ותצלח עליו הרוח. זה אירוע כמעט נבואי. שנייה, אני ממשיך ואחר כך נדון. מחילה, באמת סליחה. ויפול פחד השם אל העם, ויצאו כאיש אחד. ויפקדם בבזק, ויהיו בזק איפה? כאן. למה? כי מה הדרך הנכונה? מכביש ההר, נגענו בזה, כביש 60, נכון? אני מגיע לשכם, שכם אני לוקח ימינה, נכנס בנחל תרצה, אזוביוס אומר, 14 קילומטר משכם נמצא את בזק. בסדר? אזוביוס קומר מהרביעית. אז זאת בזק, ויפקדם בבזק, בבקעה שלנו, כאן בחיבת יבזיק, והיו בני ישראל 300,000. לא הייתה מלחמה כזאת כל תקופת השופטים. ואיש יהודה 30,000. ויאמרו למלאכים הבאים, כה תאמרו לאיש יבש גלעד, מחר תהיה לכם תשועה כחום השמש. ויבואו המלאכים, המלאכים, ויגידו לאנשי יבש, וישמחו. ואמרו אנשי יבש, מחר, למי הם אומרים? לנחש, נצא אליכם, ועשיתם לנו ככל הטוב בעיניכם. באים ממחרת, ויסם שאול את העם שלושה ראשים. ויבוא בתוך המחנה באשמור את הבוקר, ויקו את עמון עד חום היום, ויהיו הנשארים ויפוצו, ולא נשארו בהם שניים יחד. שימו לב, מול כאיש אחד, מול כולם ביחד, מה לא נשאר מהמון? שניים יחד, כן? יש פה אחדות אל מול פירוק. או שתהיו ביחד, מה שנקרא, או שכה יעשה לבקרו. שתהיו חתכות חתכות. שימו לב מה קורה אחרי הדבר הזה. ויאמר העם אל שמואל, מי אומר שאול ימלוך עלינו? תנו האנשים ונמיתם. תזכרו, זה מלך שלא נהנה מקונצנזוס. ואחרי המלחמה הזאת, מה העם אומר? מי הם אותם אנשי? חבר'ה, כפר עליכם, בבקשה. מי הם אותם האנשים שלפני זה אמרו, מה יושיענו זה ויבזו ולא ייתנו לו מלכה? מי נותן למלך שלנו ללכת הביתה? מי נותן לו ללכת לעבוד בבקר? זה מלך זה. מי מתמודד עם השלטון המרכזי? פעם ראשונה שזה נופל בראש של האנשים. עכשיו שימו לב מה אומר להם שמואל. ויאמר שאול, לא יומת איש ביום הזה. הוא ממלכתי, הוא לא מוכן להיכנס באויבים שלו. כי היום עשה השם תשועה בישראל. לא ביבש, בישראל. ויאמר שמואל אל העם, וכאן זה אירוע שהוא סופר קריטי. ויאמר שמואל אל העם, לכו ונלכה הגלגל, ונחדש שם המלוכה. וילכו כל העם הגלגל, וימליכו שם את שאול, בפעם השנייה והאמיתית, לפני השם בגלגל, ויזבחו שם זבחים שלמים לפני השם, וישמח שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאוד. שימו לב, יש כאן אירוע קריטי. המלוכה הראשונה, איזה מין מלוכה היא הייתה? מלוכה חצי חילונית. מלוכה של מאיסה בהשם. וכאן אחרי שרוח השם צולחת על שאול, והוא עושה תשועה גדולה בכל ישראל, ומצליח להושיע, והוא אומר, זה לא ניצחון של אנשי יבש גלעד, זה ניצחון של כולם. יש את היכולת שהמלוכה החילונית שלא נהנית מקונצנזוס להפוך למלוכה שהיא נשענת על היסודות של ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואיפה עושים את זה? במקום שהקדוש ברוך הוא קורא ברית לעם ישראל בעוברכם את מי הירדן, במקום שהעל טבעי של חציית מי הירדן, אני מזכיר לכם, השם ציווה את יהושע להוציא 12 אבנים ממי הירדן, ואיפה לשים אותם? בגלגל. זה מקום שיש בו מוטיב שמסמן את האלוקיות של הממד הפוליטי של כיבוש הארץ. אומר להם שמואל, עכשיו שיש קונצנזוס, לאן אנחנו הולכים? לקבל את מה שנקרא, הולכים לבית הנשיא. ואיפה עושים את זה? איפה מקבלים את הקונצנזוס? בגלגל. שמח שם כל ישראל עד מאוד. שמואל מולך, שאול מולך, ושמואל מתנהל איתו. הם עד שמגיע הכישלון של שאול, והוא מוחלף במלכות בית דוד. אני חשוב לי להדגיש כאן דבר אחד. מלוכה, אתם יודעים מה? בואו נפגוש את זה בפסוקים קודם. אחרי שמלכות שאול יורדת מעל הבמה ומפונה את מקומה, סוג של מפנה את מקומה, סוג של מוחלפת, סוג של מעבירה את המקל. אחי, בבקשה. סוג של מעבירה את המקל לבית דוד, על אותם אדנים של הגלגל, על אותם אדנים של חידוש מלוכה על בסיס
הם ממלכת כהנים וגוי קדוש, מגיע דוד. דוד בהתחלה, אתם זוכרים איפה הוא מולך? בחברון. ודוד, כל העשייה שלו זה היציאה מחברון, היציאה מהשבט, מהמועצה המקומית, מלהיות פוליטיקאי של תחכים של מועצה אזורית, ללהיות פוליטיקאי לאומי, בסדר? הוא כל הזמן מתגבר, ומי מוליך אותו כל הזמן אחורה? החברים מהבית. מי זה? מה הוא אומר להם? מה לי ולכם בני צרויה, נכון? הם תמיד לוקחים אותו. חבר'ה, ממש בבקשה, בסדר? יש מלא גבעה גדולה. אז הוא תמיד אומר להם, מה לי ולכם בני צרויה? אבל באמת הכוונה שלו, הוא הולך מחברון לאן? לירושלים, כדי למלוך עם כל ישראל. עכשיו שימו לב, שהוא רוצה להיות מלך ישראל, למי הוא פונה? איפה אתה מתחיל מסע בחירות כדי לקבל קונצנזוס? בירושלים. בעיר הכי גדולה, אתה אומר, בירושלים, נכון? שימו לב, אחרי ששאול נהרג בקרב על הגלבוע, פה מצפון אלינו, מי מגיע להוציא אותו מעל חומת בית שאן? יבש גלעד. אנשי יבש גלעד, מעולה. אנשי יבש גלעד, אנשי יבש גלעד מורידים את גוויות שאול ובניו מעל חומת בית שאן. הם וישמעו עליו יושבי יבש גלעד, זוכרים שבני דודים שלו? זוכרים שהוא גם בא להציל אותם? וישמעו עליו אנשי יושבי יבש גלעד את אשר עשו פלישתים לשאול, ויקומו כל אנשי חיל וילכו כל הלילה ויתחו את גביית שאול ואת גביית בניו מחומת בית שאן. אתם ממש רואים את הדרך שהם עשו מהגבעה מולנו, ירדו למטה, הלכו צפונה, רואים את בית שאן? מצפון אליה אתם רואים שם איזה מגדל באמצע, הבית גבוה באמצע בית שאן, מימין אליו זאת בית שאן העתיקה. הם הורידים את גביית שאול ובניו מחומת בית שאן, ויביאהו יבשה וישרפו אותם שם. איפה זה יבש? יבש זה בהרים מולנו, מול טיר הצבי, ואדי אבס. ויקברו תחת האשל ביבשה ויצומו שבעת ימים. דוד, אחרי האירוע הזה שאנשי יבש מוקירים טובה בחזרה לשאול, מושיעם וגם קרוב משפחתם, דוד רוצה לקבל קונצנזוס. הוא רוצה להתחיל להיות לא רק מלך יהודה, הוא רוצה להיות מלך ישראל. שימו לב. וישלח דוד מלאכים אל אנשי יבש ויאמר עליהם, ברוכים אתם להשם, אשר עשיתם את החסד הזה עם אדוניכם, עם שאול, ותקברו אותו. יעש השם ואתה. יעש השם חסד עמכם חסד באמת. וגם אנוכי אעשה איתכם הטובה אשר עשיתם את הדבר הזה. ואתה, תקשיבו למילים, תחזקנה ידיכם, והיו לבני חי כמת אדוניכם שאול. וגם אותי משכו בית יהודה למלך עליהם. לכאורה לא קשור, כן? הוא אומר להם, חבר'ה, תודה רבה שעשיתם מצווה כל כך גדולה והורדתם את שאול. מזכיר לכם, הבן אדם שניסה להרוג אותי, הורדתם אותו מאיפה? מחומת בית שאן, כן? הוא עכשיו ממלכתי, הוא מוקיר תודה בשם כל ישראל. וביי דביי, מה הוא אומר להם? וגם אותי המליכו, משכו בית יהודה למלך אליהם. אתם חושבים שהוא אומר את זה ביי דווי? הוא מתחיל פה מסע בחירות. אני רוצה להגיד, אתם מכירים ראש ממשלה לעתיד, שרוצה להיות ראש ממשלה וליהנות מקונצנזוס לאומי, שיתחיל את, את מסע הבחירות שלו במסקיות? אתם מכירים אחד שיתחיל אותו בטירת צבי? שראש ממשלה רוצה למלוך, בדרך כלל הוא עושה את זה מהשלטון המרכזי. כאן דוד מחדש חידוש גדול על פי שאול ועל פי היסודות הבסיסיים של מלוכה בישראל. המלוכה מתחילה בפריפריה. היכולת של מלוכה להפוך למלוכה נמדדת בתגובה שלה למה שקורה באיברים הקיצוניים שלה. כשמדינת ישראל שואלת את עצמה אם היא מדינה או עיר, אתם מכירים את המונח הזה מדינת תל אביב? איפה זה נמדד? ברגע שאתה יוצא מגבולות גוש דן. איפה זה נמדד? בנגב. איפה זה נמדד? בסדרות מול עזה. איפה זה נמדד? בפריפריה החברתית והלאומית. שם נמדדים. כשממשלת ישראל מוכנה לקבל ירי של קטיושות על קריית שמונה ושל קסאמים על סדרות, אבל יוצאת למלחמה על ירי על נתב"ג, מה המשמעות של זה? בהקבלה, כן? בהקבלה, האם שאול היה יוצא למלחמה על יבש גלעד כשממשלת ישראל יוצאת למלחמה רק על נתב"ג? כמובן שהתשובה היא לא. וכשדוד אומר, פונה דבר ראשון לאנשי יבש גלעד כדי לזכות בקונצנזוס מהם, מה הוא בעצם אומר? אנחנו נהיה חיה אחת, רק אם נצליח לא להיות איברים איברים. ואלה ורק מהדבר הזה, מלוכה בישראל יכולה לצמור. אנחנו יורדים למטה. הרבה
בזק, בזק העתיקה, מדהים לכיוון בקעת בזק. ירדנו מפה, עכשיו אנחנו בעמק בזק, הולכים קדימה. אז הקצר הסינים מאוד דוחפים לעניין הזה, מאוד חשוב להם עכשיו. רוצים גם לשים סיבים אופטיים.